הם נפגשים בקביעות רוכבים יחד עשרות קילומטרים על אופניים. לפני כמה שנים איבדו חבר שלקה בליבו באמצע הרכיבה ורכשו דפיברילטור, מכשיר החייה. והברק לפעמים מכה פעמיים באותו מקום. המכשיר הזה כבר הציל חיים של אחד הרוכבים שם. עם התיעוד, כתבנו תמיר סטיימן. זה היה אמור להיות עוד מסע אופניים של קבוצת החברים הטובים, אבל כך הוא הסתיים, במסע אלונקות וחילוץ דרמטי, אחרי שחברם ירון לקה בליבו בין הערים, באמצע שום מקום בדרום. כמה רגעים קודם לכן, הכל נראה בסדר. חבורת החברים בשנות ה-70 לחייהם פידלה כבר 40 קילומטר, והיו לקראת סוף הטיול בנופים הפסטורליים של מחטש רמון והערבה. רואים את ירון עולה, מתקרב קצת, עומד, ופתאום מסתכלים, טק, הוא נופל. מתמוטט. מתמוטט, כך, בום, מתמוטט. מוציא את הדיפריבילטור, פותח אותו, קורא את המדבקות, שם את המדבקות, לא קורה כלום. אז אני נזכר שצריך להדליק אותו. ואז אני מדליק אותו, ואז הדיפריבילטור מתחיל לדבר, לעשות זה, לעשות זה, לעשות זה, כמו בסרטים, אתם יודעים, יש תנועה כזאת, הוא כולו ככה מזדעזע קצת. תוך כדי ניסיונות ההחייאה, החבורה מזעיקה את מגן דוד אדום. מגן דוד אדום. שלום, אנחנו כאן זקוקים לחילוץ מיידי. מחוסר הכרה, אנא, מיד, מיד, דחוף. תזניקי מסוק בבקשה. באופניים, רכיבת אופניים, אין כאן גישה. רק מסוק. קבוצת החברים הפעילה את הדפיברילטור שרכשו, ובתושייה ובקור רוח הצילו את חייו. פתאום אני מתעורר על הרצפה. לא הרגשתי שום דבר. לילה, חבר'ה, ההלוויה, בוטלה, סליחה, כולם צוחקים. אנשי מגן דוד אדום הגיעו תוך זמן קצר, נחתו בשטח במסוק, ופינו את ירון לבית החולים סורוקה, שם כבר חיכו לו אנשי הצוות הרפואי, והובהל במהירות לחדר הצנתורים. טופלו שתי חסימות קריטיות בעורקים שלו, ולסופו של דבר אחרי אשפוז ממושך ובדיקות עד מים מתקדמות, הוא קיבל השתלה של מכשיר דפיברילטור קבוע. עכשיו כבר אפשר לחייך, לפגוש את אנשי הצוות הרפואי ממד"א. שלום, אופה, מה נשמע? קשה להאמין, אבל גם לפני 3 שנים במהלך טיול רכיבה התרחש לחבורת החברים אותו אירוע בדיוק. שלמה שפיצר, זיכרונו לברכה, לקה בליבו תוך כדי רכיבה, התמוטט ומת. הנה הוא כאן, רגעים לפני כן, במרכז התמונה, בחולצה לבנה אדומה. איבדנו את שלמה עד שהגיעה העזרה, ובעקבות המקרה הזה שזיעזע את כולנו, קנים לו את הדפיברילטור. אם המכשיר דפיברילטור לא היה נמצא בתוך, עם הקבוצה הזאת שרחבה, סביר להניח שירון כבר לא היה איתנו. ירון, ששרד את האירוע הלבבי מתאושש, כבר מכין את עצמו לרכיבה הבאה שתנציח את זכר חברו שלמה שפיצר, שלא זכה לסיים את הרכיבה ההיא. המסר של החברים כאן לכל הספורטאים, לכו תקנו את מכשיר ההחייאה, הוא עשוי להציל חיים. דפיברילטור, כדאי שיהיה.